הייתי ילד קצת שובב לפני שבאתי לכפר. פחות בלימודים, פחות בעניין הזה של כאילו להתקדם כאילו לחיים הגדולים, לעולם הגדול. אתה תמיד היית בעסוק במומנט, ברגע כאילו. לא באמת היה אכפת לך כאילו מהעתיד. הייתי עושה דברים שלא היו טובים לי, הייתי נגרר אחרי השפעות שלא טובים לי. הייתי עושה את זה בדרך שלי, איך שבא לי. כשאבא שלי היה בבית כלא, אז תמיד היה מתקשר ואומר לי שאנחנו, ברגע שאני יוצא, אנחנו נעלה לארץ ביחד. החברה שלי סיפרה לי במקרה שיש תוכנית שאפשר לעלות לארץ, אז פה הבנתי שיש לי כאן הזדמנות בעצם להגשים את החלום כמו שהיה לי ולאבא שלי. If I remember my mom, she always dreamt to come to Israel. It was her dream from 16 years old. This was the most meaningful decision I made in my life. And to make the changes in the Israeli society that we want to see is by education. We start the process by knowing the community. How can we make it better in your language, in your tradition, in your way? אנחנו מצורפים לפרויקט של דרך כפר שנכנס אלינו כקהילה ראשונה בקהילות החרדיות. סיפור שאין אוכל בבתים, שאנחנו מביאים לפה והילדה פשוט מחביאה בכיסים. בתים שיש שם אלימות, מילולית, פיזית, יכול להיות אפילו פגיעות. הילד הוא לא אישיות נפרדת, קיימת כאילו רק בזכות עצמה. זה אישיות שמושפעת גם משורשים של העבר, גם מהקהילה. גם מהרקע המשפחתי. הייתה לכם איזושהי דמות בעבר שיכולה, הייתה בעצם עבורכם דמות לחיקוי. המוזיאון הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע בחרנו לקרוא לו אל עצמי. כי כשאתה הולך כאן במבוך, אתה בעצם חייב לפגוש את עצמך. אתה חייב לפגוש את עצמך בעברך, במשפחתך, בקהילתך. אתה חייב לפגוש את עצמך באיפה אתה נמצא עכשיו, ואתה חייב, אין לך אפשרות לברוח מאשר לראות איפה אתה תהיה עם עצמך בעוד מספר שנים. דרך כפר הכריחה אותנו לשבת אחת לשבועיים, לעצור את כל מה שמטריד אותנו, צוות מורים, 74 מורים, ולהקשיב אחד לשני. I finished the army in 17th of February and 24th started the war. My entire family are living in Ukraine. I just started to cry because I couldn't do anything. I talked to my little sister. She's telling me everything is good. I'm afraid, but I just don't want to be here. And on that exact moment, I listened the explosion. It was far, but I was shocked. And then I made a decision that no matter what, I'm taking them out. In Yemen North, we have a tradition. The children who graduate, they receive a mentor. This person always knows that you're fine, that you don't need any help. That morning, I had a conversation with Yemen North. I told them that I found a way and I can take them out, but I don't have this money. And I don't know what to do. They told me, why didn't you call earlier? They came to Israel and Baruch Hashem, everything was okay. Everything was wonderful. This was things that
I never forget. כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו, ואצלי זה היה כפר שלם שיאמין בי. זה באמת מקום שנתן לי ערכים, להבין איזה בן אדם אני רוצה להיות. אם לא הייתי מגיע לכפר, לא הייתי חושב על להיות בצהל, לא הייתי חושב על לימודים, לסיים בגרות, לא הייתי פה איתכם בכלל. I really felt that I can do something for my country, for Israel. לתת מעצמי ולעזור כמה שאני יכול. הכוחות שיש בי עכשיו אחרי מינורד, אני מוכנה לטרוף את העולם. צוות ביישוב ערבי, יושבים סביב שולחן יחד עם דוברי עברית יהודים, זה בעל משמעות חשובה מאוד. לטובת כולנו, אנחנו צריכים לשתף הפעולה. לראות את התלמיד, להאמין בו, להאמין בעברו, להאמין בעתידו, דרך שבה הוא הופך מסורד למנהיג. אם אתה נותן מעצמך חלק, נכנס בזה פול פאוור. הילדים שלך והדורות הבאים יהיו הרבה יותר טובים.